כמה גרוע זה יכול להיות. די גרוע. לא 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 לא. שבו איתנו ונגלה כמה גרוע זה יכול להיות. זה יכול להיות די גרוע. יכול להיות גרוע. גרוע מאוד. תודה לבילי ג'ול, לשיר פתיחה הזה. גרוע מאוד היה על השירה שלך. ואולי גם על הסרט שאנחנו עוד ועד נראה. היי, היי, אנחנו לא יודעים. אני אוהד אמירן. אולי. אני אוהד אמירן. אני מיכאל וייל. וברוכים הבאים לעוד פרק של כמה גרוע זה יכול להיות. עכשיו בואו נעשה קצת סדר בדברים פה. הפרק הראשון שלנו היה על באטלשיפ. הפרק השני היה על פרנקנשטיין. כן, כן. אבל עבר יותר, עבר כמה זמן מאשר הפרקים האלה, מאז שהם יצאו. ובפרק ראשון אנחנו מדברים על איך שרצינו לראות את עלייתה של ג'ופיטר, והוא לא היה בקולנוע או בדיווידי. וזה באמת היה נכון באותה תקופה שגענו את הפרק הזה, לפני חודש בערך. אירוע עצוב. כן. עכשיו אנחנו סוף סוף מתקנים את העוול הזה, ואנחנו הולכים לראות את עלייתה של ג'ופיטר, סרטם של הוואקאוסקאים, בגיחובו של צ'נינג, אני בלי חולצה טייטם, מילה, אני עם אוקראינה גוליס, ואדי סטיבן הוקינג רד מיין. אוקיי. The main main, רד מיין. ודיקון מיטשל, שהוא הרובו מוקר סופרוויזר, של הספיישל אפקט של הסרט. כמובן, כולנו תמיד אוהבים... מה הרובו, הרובו מורקו סופרוויזר האהוב שלך? כנראה של דיקון מיטשל. וואלה, אני דווקא אוהב. כן, האמת שהוא ממש טוב בזה. אני דווקא אוהב את מיטשל דיקון. אם רק הייתי יודע מה זה אומר להיות הרובו מורקו סופרוויזר. אני מפקח עליך הרובו מורקו עובד. הרובו מורקו נשמע טעים. זה כמו שוקובו, רובו מוקו. או לחלפין כמו איירון מן. לא יודע, זה פשוט נראה לי נכון. יש גם את הרובו מוקו פלו סופרוויזר. אוקיי, אתה פשוט קורא מ-IMDB. בוא נבהיר פה משהו. מיכל קורא מ-IMDB. כן. הוא אידיוט. נכון. אוקיי, אז מה אנחנו יודעים על הסרט הזה, מיכל? אני לא יודע עליו הרבה. הדבר שאני יכול להגיד עליו, שלפי מה ששמעתי בטוויטר, הוא או גרוע בצורה מדהימה, או מדהים בצורה גרועה. לא, סתם, מדהים בצורה מדהימה. הוא או ממש ממש טוב, או מטורף כל כך שהוא טוב, או גרוע כל כך שהוא טוב. או גרוע כל כך שהוא גרוע, ואז הוא הופך אותו לטוב. במילותיו של גיבור הסרט הכי מפורסם של הוואקאוסקים. מילים חשובות. מילים חשובות. אז הוואקאוסקים היה קרה מאוד מעניין בהוליווד, הם התחילו עם איזה סרט סאדו מזו, אני חושב, בשם באונד. הם התפוצצו לגמרי עם המטריקס. הם המשיכו להתפוצץ לגמרי עם המטריקס 2, המטריקס 3. הוא כבר לא משהו, שלב של 3 יצא. ואז הם פשוט המשיכו להתפוצץ כל הזמן. רק להתפוצץ למטה. כן. היה להם את הסרט הזה. ספיד רייסר, כן. כן, ספיד רייסר. היה להם את... אין מה להגיד על ספיד רייסר, חוץ מאת השם, ספיד רייסר. ספיד רייסר. היה להם את הסרט הזה, עם כל הכוכבים, עם כל התקופות השונות, עם ה... שמשחקים בזעים שונים. לא, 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 לא. נו, האחר הזה. קלאוד אטלס, כן. אתה ראית את זה, לא? כן, כן. הוא היה דווקא חביב, קצת יותר מדי... ארוך. הרבה יותר מדי ארוך. אני חושב שהוא היה 7 שעות, נכון? לא, זה לא דוקומנטרי על שואה של 9 שעות. לא, לא. אז כן, הוואקאוסקים הם אנשים מאוד מאוד מעניינים. הנה עובדה אמיתית. מתישהו, לדעתי בשנות ה-2000, הם היו מעורבים בניסיון ליצור סרט קומיקס על דמות הקומיקס פלסטיק מן של DC, שהוא גיבור קומיקס שיכול להימתח כמו פלסטיק. זה הבחור מהאבנג'רס. מה... פנטסטיק פור? לא, זה דמות אחרת לגמרי, אוקיי? מיסטר פנטסטיק ופלסטיק מן... שונים לגמרי. לדעתי, אני... I smell a rip-off. It sounds exactly the same. כן, מיסטר פנטסטיק פלסטיק ופלסטיק פנטסטיק מן, שונים לגמרי. בכל מקרה, הסרט שלהם היה אמור להיות איזה סרט מטורף שבו הוא עובד, איך קוראים לזה, הוא ממש ממש אוהב... גבינה? איכות הסביבה. כן, הוא ממש ממש אוהב גבינה, זה מטורף כמה שאוהב גבינה. הוא ממש ממש פעיל איכות סביבה כזה, ואז הוא נהיה מדוכא כי הוא עצמו עשוי מפלסטיק, ויש איזה סצנה שהוא משתין פסולת כימית, והם אמרו שזה הסצנה הכי מצחיקה שהם גדבו אי פעם. הם אנשים, הם זוג אנשים מעניין. כן. הוואקאוסקים. ומה קורה? שאתה נותן להם תקציב של 176 מיליון דולר, ואומר, תעשו סרט.
כל מיני דברים קורים. כל מיני דברים קורים. יצאו כל מיני סרטים כשעשו דברים דומים לזה. כן. עכשיו יצא Jupiter Ascending. כן. אז יש לנו את Channing Tatum. כן, אמרנו את זה. יש לנו את מילה קוניס. יש לנו את אלי רדמיין שזכה באוסקר לאחרונה. על... לא על זה. לא על זה. על זה דווקא. אני חושב שזה על זה. אתה בטוח שלא? כן, תפקידו ב-Jupiter Ascending היה... And the Oscar goes to... לא, לא, לא. הוא זכה על גילומו של סטיבן הוקינג בתיאוריה של הכל, אבל לפני זה, הוא עשה את זה. אז אני מתרגש. אנחנו מתרגשים. אנחנו רצינו לראות הסרט הזה, שמענו הרבה מאוד דברים, וזה לא יכול להיות מעניין. זה יכול להיות אופרת חלל מטורפת. או משהו בסגנון. אז איזה ציפיות יש לך לפני הסרט? טוב, ראיתי את הטריילר לפחות 10 פעמים. ו... הוא יותר מוכן ממני הפעם, אני פשוט אמרתי, Jupiter Ascending! לא, כי כאילו כל פעם שהייתי בקולנוע איכשהו ראיתי את זה. אה, אוקיי. ואחר כך ראיתי את זה עוד פעם אחת, פעמיים, okay, במחשב. ומה הטריילר? ומשם הציפיות שלי הם למשהו שהוא כל כך גדול שהוא נופל מרוב שהוא גדול. קצת כמו Cloud Atlas, רק בלי הקטע של השקר להיות עם איזשהו... עיקרון מעניין מאחור. קצת כמו אני על הליכון. אני לא יודע שום דבר על הסרט, אני יודע שהוא מתרחש בחלל, אני יודע שלייזרים מעורבים. משהו כזה. אני יודע שאוזניים מזויפות ממעורבות. לי זה נראה יותר כמו פייזרים אישית, אבל... פייזרים. מה אתה מצפה מהסרט? אני מצפה לקרבות בחלל, איזשהו אינטריגה של פוליטית שהיא... או, זה החלק הכי אהוב עליי בסרטי מדע בדיוני, האינטריגה הפוליטית. בגלל זה כולם אוהבים את הפריקווים של סטאר וורס, נכון? כן, כן. האינטריגה הפוליטית. כן, אני רוצה לראות את זה מאוד. אולי זה יהיה קצת כמו דיון או משהו כזה. אני חושב שזה יכול להיות מטורף. אני חושב שזה יכול להיות מטורף. דיון של... של דייוויד לינץ', כן. אוקיי, לא, זה לא מדיון. זה לא מאוד דיון? לא, אין שום דבר שהיה אי פעם דיון של דייוויד לינץ', חוץ מדיון של דייוויד לינץ'. זה מקרה מיוחד. כן. אני חושב שהולך להיות לנו הרפתקה מטורפת וכיפית, ואני חושב שאתם הולכים לענות מזה. יונתן, אני חושב שאתה צודק. אני חושב ש... נתראה עוד שעתיים ממשהו. Once you claim it, the Earth will belong to you. I will harvest that planet tomorrow before I let her take it from me. ברוכים השבים לכמה גרוע זה יכול להיות! כן. אכן. זה היה חיקוי. זה החיקוי שלי של אדי רדמיין בסרט הזה בתור הנבל. הוא בוי. הוא בוי. אנחנו ראינו את עלייתה של ג'ופיטר. כן. ואני יודע, האמת היא, הוא לא היה כל כך גרוע. הוא היה די גרוע. אני נהיה אבינו, אבל באמת, אני חושב שהוא עושה לכי טוב שאני במנזר. זה היה סרט נסיכות עם רקע של מדאב. לא, לא, זה היה פר בולה. אני מופתע שהוא לא נוצר על ידי דיסני. אתה אומר את זה, אבל כאילו, אתה בא וניכנס לכל הדיון הזה. אבל נסיכות זה לא דבר רע. נכון, אבל סרטי נסיכות זה בדרך כלל דבר רע. לא, לא. מה עם יומני הנסיכה? מה עם הנסיכה הקסומה? עכשיו, זה סרט טוב. כן, אבל זה לא סרט נסיכות. יש פה עוד נסיכה... אוקיי, אנחנו לא הולכים לדבר עכשיו על סרטי נסיכות, אנחנו נשאיר את זה לפודקאסט האחר שאנחנו מנחים, מדברים נסיכות. כן. אבל אנחנו הולכים לדבר על עלייתה של ג'ופיטר. סוף סוף ראינו את זה, סוף סוף, אחרי כל הבילדאפ הזה. מה? בואו נדבר על הסרט. הוא היה... לא משהו. אוקיי, אבל בואו נדבר על הסרט. כמו שאנחנו תמיד עושים, בואו נדבר על העלילה של הסרט. מה קורה בסרט, מיכאל? כי אני לא יודע. אני זה שאהב את הסרט, אני לא יודע. אז זהו, לדעתי זה הסיבה שאתה אהבת את הסרט, כי אני הבנתי פחות או יותר מה קורה. יש אימפריה בין גלקטית של בני אדם, שיש כל מיני כוכבים שהם... כזה, התיישבו בהם? כן, אוקיי, בואו ננסה להסביר את זה. אני עכשיו אסביר. אוקיי, אתה בטוח? כן. ומה שהם עושים, זה שהם לוקחים את הבני אדם מכל מיני כוכבים שהם כזה שלחו התיישבויות אליהם, ומשתמשים בהם בשביל... אוקיי, אתה מנסה להסביר את זה, אבל זה עדיין לא ברור. אוקיי, אני אסביר. אוקיי, תסביר. יופיטר. כן. כוכב הלכת יופיטר. לא קשור לעלילה של הסרט בשום צורה. לא מתרחש ביופיטר? לא. כל הכוכב החלל הזה שראים הוא לא יופיטר. לא.
בכוכב הלכת משהו. כן. שם נוצרו, שם, משם הגיעו בני האדם במקור. בני האדם האלה הגיעו לכל מיני כוכבים ויצרו שם בני אדם. והמונים בני האדם לגדול, על משלב מסוים יש את ההרווסט, הקציר, שבו הם לוקחים את כל בני האדם ועושים משהו. מין, אבל תמצית, מה שחשוב להסביר, עושים להם תמצית שנותן להם לחיות לנצח. ומה שהם נסים להסביר זה שבני האדם לא באו מכדור הארץ, הם באו מהחלל ואז זה. כן. אז בכוכב הזה, שבו הדברים האלה נמצאים, שבו יש את המשפחת המלוכה שמאוד מאוד חשובה, ובעלותה כל הכוכבים האלה, יש שלושה אחים. כן, שני אחים ואחות. כן. בלם. כן. בברקסס, שמדבר ככה, ולפעמים הוא גם מדבר ככה! אבל לפעמים הוא גם מדבר ככה, ולפעמים הוא מדבר ככה! כן. שאותו משחק, זוכה אוסקר, אדי רדמיין. אני חושב שהיה מגיע לו שתי אוסקרים בשנה הזאת. לדעתי, אפס. לא בגלל שהאוסקר שהוא קיבל, לא מגיע לו. אבל צריכים לקחת את האוסקר. זה עכשיו מינוס אוסקר. מינוס אוסקר, אוה מי גאד. כן. יש אותו, יש את טייטוס, שהוא האח האחר שלו. היותר כזה צעיר וסקסי. נראה כמו דמות מצוירת. כן. ויש את האחות שלהם. שלא כל כך הייתה רלוונטית. הם היו כולם רלוונטיים בדרך שלהם. בחלק מהזמן הדרך שלהם זה לא להיות רלוונטיים. אבל, זה לא חשוב. זה כן חשוב. אני אעשה כך מסובכת. אוקיי, אז בכדור הארץ, יש את מילה קוניס, משחקת דמות שקוראים היופיטר. נכון. היא גרה במשפחה... ענייה מאוד. כן, מעין מהייחוד הסובייטי לשעבר, לא יודע ביוק מאיזה מדינה ומשהו כזה. עכשיו הם גרים בשיקגו. כן, גרים בשיקגו, והם מנקים, וזה גם לא חשוב. אבל העניין איתה הוא שיש לה את הטאורם גנים בדיוק של ה... לא, אתה קופץ לגמרי לסיפור. זה בסדר, אני קופץ לחלק שבה הסיפור באמת מתחיל. לא, קודם כל צריך לדבר על איך שהיא רצתה למכור את הביציות שלה, ואיך שהיא התחזתה למישהי אחרת, ואז המדענים הם בעצם חיזרים, ואה, אני לא מבין מה קורה בסרט הזה. כן, רק שכל זה לא היה רלוונטי בכלל. אוקיי. חוץ מהעובדה שהיא אכן הייתה ה... אוקיי, יום אחד... טאנינג צ'אטום מגיע, טאנינג צ'אטום, מנינג פאפום, שהוא חצי איש, חצי זאב. לא קורא בשם שלו, משהו וייז. כן, קיין וייז, הוא חצי איש, חצי זאב. אה נכון, קיין בגלל שהוא רוצה איך אנשים. קיין וייז הוא חצי איש, חצי זאב, הוא שילוב של בני אדם וזאבים. באיך זה בדיוק מתבטא? בכך שהאוזניים שלו קצת נראות כמו אוזניים של זאב. לא, הם יותר נראות כמו אוזניים של אלף. אוקיי. אבל הוא... אגב, טריוויה מעניינת. יש תשור, נו. או, יש לך טריוויה. מי חייב יש טריוויה? טריוויה מעניינת שמצאתי ב-IMDb, זה שהוא שמר את הפרוסטטיקס של האוזניים. כן. יש לו אותם בבית. אז אם את... הוא החליט שזה חשוב לו. לקי ליידי שמגיע לבית של צ'אנינג דייטום. אז תתפלי שיש לו אוזניים שפיציות. תרגישי את האוזניים האלה. הדרך היחידה שאני יכול... אוקיי. He likes them. אוקיי, אוקיי. אז טאנינג דייטום מגיע, והוא... מה העבודה שלו בדיוק? הוא מחפש אותה. כן, בשביל טייטוס. פעם הוא היה לגיונר, עכשיו הוא סחרו אותו כדי לחפש אותה, כי הוא הרג מישהו, ואז זרקו אותו לכלא, ועכשיו הוא עושה את זה כדי שישחררו אותו. אני מניח שמשהו אומר זה נכון, אני פשוט לא יודע. אז בכל מקרה, למה הם רוצים אותה? אוקיי, זה יותר חשוב. הגנים של אמא, של שלושת האחים, האחים והאחות, הם זהים לגנים שלה, והיא נראית... לא, הגנים של האמא זהים לגנים שלה. כן, זה שאמרתי. אוקיי, כן. חשבתי שאיך שהוא... אל תפקח איתי, אוקיי? אל תפקח איתי בפודקאסט הזה! אני חשבתי שהתכוונת לזה ש... איכשהו חיברת פנימה גם את הגנים של השאר. אני לא יודע בכלל מה קורה. הם לא. בכל מקרה, הם זהים לגנים של אמא שלה, וזה אומר שהיא נראית כמו אמא שלהם, וגם ש... מגיע לה את הדברים ששייכים לאמא שלהם. כן, אחד מהדברים ששייכים לאמא שלהם זה כדור הארץ. כן. אז היא בעצם שליטת כדור הארץ החוגית. היא צריכה להיות שליטת כדור הארץ. כן.
אבל כל שאר האחים הם רוצים את כדור הארץ, אז הם חוטפים אותה, כל אחד מהסיבות שלו, וכל אחד יש דרך משלו, חוץ מהאחות שאנחנו לא נפטרים ממנה בהתחלה. אז אנחנו, אוה גאד, איפה אנחנו, איזה נקודה רוצה שנדבר עכשיו בסרט? היא מגיעה בסופו של דבר לבית של טייטוס. כן. אז זה שנייה גמונות מסוירת. כן. והוא בהתחלה נראה כמו האיש הטוב, כי אדי רדמן הוא כאילו האיש הרע, והוא כאילו האיש הטוב. הוא רוצה, הוא אומר לה, אני אתחתן איתך, ואז נוכל למנוע את הקציר של תושבי כדור הארץ. שאתה אומר שהרגו את כולם. לעצור את עניין הקצירים, זה ההפטרה. כן, באופן כללי. כן. אבל בעצם הוא רוצה להתחתן איתה. כדי להרוג אותה. ואז שיהיה לא את כל הדברים ששייכים לה. בזמן שאני מספר על הילדה הזאת, אני לא מאמין שהגענו לנקודה הזאת, כי בסרט אנחנו כבר בדקה, בשעה וחצי כבר, אני לא מבין איך עברנו כך הרבה אינפורמציה לא חשובה. קיצרנו והאינפורמציה הזאת הייתה ממש לא חשובה. אולי הדבר הכי כאילו בעייתי בכל הסרט, שיש כל כך הרבה עלילות משנה לא מעניינות ולא חשובות העלילה המרכזית. שזה מדהים. שזה הגיוני, כי אתה אמרת לי, מיכאל, שכמה, כמה דפים, כמה עמודים היה הסרט, התסריט של הסרט הזה במקור של הווקאוסטים? לפי IMDb, 600 עמודים. 600 עמודים. אז כשאתה לוקח 600 עמודים, ואתה הופך אותם איכשהו לסרט של שעתיים, אז נשאר הרבה מאוד דברים שמופיעים רק לקצת, פתאום מה שמבין למה הם שם. אני בטוח שבגרסה של 600 עמודים, הם מוסברים הרבה יותר טוב. אני בטוח שהגרסה של 600 עמודים, אם היו מצלמים אותה, הייתה הסרט הכי טוב אי פעם. או לפחות סרט הגיוני. מאוד הגיוני, הוא עדיין לא היה הגיוני, אני חושב. לא, לא ממש. Oh God. אז טייטוס רוצה להתחתן איתה. נכון. ואז הוא כמעט עושה את זה, אבל הגיבור וויז. קיין וויז. קיין וויז. טאנינג פלייפום. כן. לוקח את החללית הקטנה שלו ושובר את ההגנות ואת הכיפות של המקום הזה ופורץ פנימה ועוצר את החתונה ברגע האחרון. כן, כן, זה הפך לסרט שצריך לעצור את החתונה ברגע האחרון. אני לא ציפיתי לזה בסרט מדע בדיוני חוץ מספייסבולז. אף אחד לא ציפה לזה בסרט מדע בדיוני. הם לא עשו את הקטע הזה שהוא אומר אני אובג'קט, אני אובג'קט. כן, הם לא עשו את זה. במקום זה, זה פשוט יש טבעת דיגיטלית שמתחילה להיווצר על האצבע שלה, שצריך לעצור לפני שהיא מסיימת את הטבעת, כי אז זה כבר טכנית נישואין, משהו כזה. אני חושב ש... אגב, אני רק רוצה... שבזמן שאתה מסביר את הילדה של... אני רק רוצה להגיד, אני חושב שבזמן שאתה מסביר את הילדה של הסרט, אני מבין שאני לא אהבתי אותו. אני אמרתי שזה יקרה. ואני חייב לציין עוד דבר, בקטנה, רק שברור, זה סוג של האימא שמתחתנת עם הבן, בגלל שטכנית... כן, לא, זה, that's just weird. שכחנו את השורה הקטנה, באמצע הסרט יש איזו שורה קטנה שהיא מתחילה להתאהב עם טאנינג, הוא אומר לה, I am more dog than man, ואז היא כזה, I love dogs. וזה, זה, כאילו, אני לא יודע איך הם לא עשו בדיחת בסטיאליטי באותו רגע. כי הם, יותר מדי קלאסי בשביל זה. לא, אנחנו אבל. אני חושב ששהוא אמר אני יותר קרב עם אדם, הוא מתכוון כאילו אני משתין למקומות בשביל סמי הטריטוריה שלי. כן, ואני נובח סתם. אני נובח סתם. אני מפחד משואבי אבק. כן. אומרגע, זה משפר עושה עם כך הרבה, אם היה מביאים, אם היה זה סרט אקשן, פתאום אם מביאים אבק, אתה יודע, לא. והוא מתחיל לברוח. איך אתה יכול לדמיין את טאטום, ושאות איך הוא מגיב לזה, פלייפינג פלייפום? כן. אני יכול אז לדמיין את זה. אז צ'ייסינג איימי מציל אותה מהזה. מה... כן, צ'ייסינג איימום בא ומציל אותה מהחתונה. כן. וזה די מרגיש, אנחנו שעה וחצי עכשיו בדוח הסרט. זה מרגיש מסוף הסרט. זה די מרגיש מסוף הסרט. וברגע הזה אני אמרתי, הילד אחד, מה קרה לאדי רדמיין הזה, שהיה בתחילת הסרט והוא נראה כי הוא ממש כמו האיש הרע. כמו המיין בד גיא, כמו שצריך. דיבר ככה. במבטא בריטי. ומה קרה לו? טוב, מתברר שהיא חוזרת לכדור הארץ, אבל... לא, היא לא חוזרת. היא חוזרת לכדור הארץ, אבל... מוצאת, מגיעה לה מבית של המשפחה שלה, אבל שם כבר חטפו את המשפחה שלה. כן. אדי רדמיין והאיג'יץ שלו, שזה ה... איג'יס, משהו כזה, נכון? כן, זה המשטרה הגלקטית שהם נטעות, אני לא, יש כל כך הרבה דברים. אישהו שואל אותו, רגע, אחד, האיג'יס, מה זה? זה כמו משטרה. הרגע, פלופו פלופ, מה זה? זה כמו האיג'יס, אבל יותר גלופדי בלופדו. כן, זה... למי אכפת? יותר מדי דברים מסובכים יש בסרט הזה. כן. בכל מקרה, אז הם צריכים לחזור לאדי רדמיין, ואדי רדמיין, הוא אומר, יש לך בחירה, או שתוותרי...
על הזכות שלך בתור להיות המלכה, או שהמשפחה שלך תמות. אני חושב שפספסת את המשפט הכי טוב שלו בכל הסרט, שזה יהיה... I create life! I create life! And I take it. נכון, טייק את זה? כן. זה לא בדיוק ג'ון טרבולטה בבטלפילד ארף, אבל זה מספיק טוב. זה די גרוב. זה לא בדיוק, I was when you used to learn how to spell your name! I was being trained to conquer galaxies! אבל זה עדיין די טוב. אני, בוא נסיים את הלילה, ואז יש לי את הרבה נקודות ספציפיות שאני רוצה להתנונן עליהן. בקיצור... לי אין בקושי נוטס לסרט הזה. אני לא יודע להסביר את זה, אבל כתבתי ארבעה דברים, ואחד מהם זה 0G ORG. שזה כי... זה משהו שקורה במהלך הסרט. אבל זה כך לא חשוב, למה רשמתי את זה? כי חייב שזה מצחיק. אוקיי, בכל מקרה. אז הוא מציע לתת אולטימטום הזה. או שלא תתחתני, זה הקודם. או שתוותרי על הזכות שלך כמלכה ותני לי את הזכות לכדור הארץ, או שאני ארוג את כל המשפחה שלך ואותך. כן. ובתחילה היא אומרת, אוקיי, אני אוותר, אני לא רוצה להציע את המשפחה שלי. אבל אני משנה את דעתה ואומרת, לא, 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 לא. אני חושבת שזה לא יעבוד, כי אני אוותר על הזכות ואז אתה תהרוג אותנו בכל זאת, זה לא... אז זה מה שהיא אומרת? נדעתי משהו כזה. ואז... כן, נכון. יש לי זיכרון די כללי של מה קרה שם. למרות שזה היה די בסוף הסרט. כן. ואז יש פשוט הרבה סרט אקשן בסוף. כן, קאנינג... אני חושב שקוראים לו... קיין וייז. אני חושב שקוראים לו... ווקינג ספייפום. קיין וייז, שוב פעם מגע עם חללית קטנה, פורץ את הכיפות מגן, נכנס פנימה ועוצר את ההליך הבירוקרטי ברגע האחרון, אבל הפעם זה לא חתונה, אלא ויתור על הזכויות שלה. ואז טייטום אוניל, צ'נינג טייטום אוניל. אוקיי. הוא מגיע ועוצר את הכל ברגע האחרון, ויש קרב ממש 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 הרבה יותר מדי ארוך ש... שעמם אותי כל כך, בגלל כן, שכאילו... ובמהלכו, מנינג קרניום, בסופו של דבר יוצא את ידו על העליונה, הייתי אומר, הוא מציל את... מילה קוניס. ג'ופיטר. הוא מציל את ג'ופיטר. כן. שכחתי את השם שלה, וזה השם של הסרט. והכל נגמר טוב, היא חוזרת לכדור הארץ, ההורים שלה קונים את הטלסקופ שהיא תמיד רצתה, לא ההורים שלה, אבל לא משנה, והכל טוב, והיא יוצאת עם... Tenning Flatum, the date, ו-dating Chatum. יש לך שם טיפשי. עדיין הטכנית כדור הארץ ועוד לא מעט מקומות אמורים להיות תחת שליטתה. אבל אסור לדבר על זה. כאילו, אסור לה לדבר על זה, או שהיא פשוט לא רוצה לדבר על זה. אז זאת העלילה הכללית של הסרט. אבל... מאוד מאוד כללית. אבל, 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 יש... המון עלילות צד, המון דברים קטנים שקורים במהלך הסרט שלא ממש קשורים לכל השאר. יש לי כמה ספציפיים שאני רוצה לעצור עליהם. אוקיי. אחד, זה הסצנת ברזיל. כן. אני לא אהבתי את זה. היא הייתה סצנה טובה, היא פשוט לא הייתה קשורה בשום צורה על הסרט. זה היה מאוד מצחיק, זה היה מאוד... אני לא רוצה להגיד מקורי, כי כן, זה הדי ריפ-אוף של ברזיל. מצד שני, יש שם את... טרגיליאם. יש קמיו של טרגיליאם. אני נותן לכם את האישור לגנוב ממני את זה. לא, וזה היה מאוד מאוד מצחיק, עם כל מיני בירוקרטיות, וזה היה נחמדה. כן, זה היה חמוד. זה היה סיקוונס טוב. חבל שהוא היה חלק כך קטן מהסרט. או מצד שני, אם הוא היה כל הסרט... אז זה היה סרט על בירוקרטיה. זה היה פשוט ברזיל. כן, זה היה ברזיל. יש שם את זה כבר. וכאילו, עשו את זה די טוב, לא צריך עוד אחד. כן, לא צריכים עוד אחד. אבל, גם עם כל זה, למרות שזו הייתה סצנה די טובה, היא לא הייתה קשורה בכלל. לא, זה אולי... זה פשוט היה הסצנה שבה... הסיבה שהייתה טובה. אני בטוח שבתסריט המקורי, של 600 עמודים, הכל מוסבר הרבה יותר טוב. כן, כן. עוד נקודה קטנה וספציפית, משום מה, דבורים רואות אותה בתור המלכה שלהם, ועושות... כל מה שהיא רוצה שהם יעשו. רגע, אבל איך אנחנו יודעים את כל הדבר הזה לדבורים? או, בגלל ששון בין הוא חצי איש, חצי דבורה. והוא מסביר את זה. העובדה שהוא חצי איש וחצי דבורה לא ממש מתבטא
שום צורה חיצונית שלו. אני אפילו לא בטוח שהוא חצי דבורה. אני חושב שכתוב בויקיפדיה, אבל. אני לא הבנתי את זה מהסרט, אבל. אוקיי. אולי, אני בטוח שבתסריט המקורי של 600 עמודים זה מוסבר היטב. אנחנו פשוט, אם היינו רואים אותו בלי מכנסיים, היינו רואים שיש לו פשוט חוץ בתחת, שהוא קץ איתו דברים. כן. אז הוא מת. כי הוא דבורה. אז מה כתב דבורים? וכאילו החבר'ה שעשו אותו, היו צריכים להיות כזה... אחרי שהם יצרו אותו, הם החליטו כזה, רגע, לא, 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 היינו צריכים לעשות אותו מדבור, לא מדבורה, זה די מטופש. אוקיי, אז מה הקטע עם הדבורים? או מצירה. נפסיק, מה הקטע עם הדבורים? אני לא הבנתי בדיוק, אני יודע שוויזואלית זה נראה די טוב. הם לא תוקפים אותה. כן. לא תוקפות. הם רואות אותה בתור המלכה שלהם. כי דבורים, זה מה ששון בין מסביר, יודעות לזהות בני מלוכה. כן. והיא בת מלוכה בגלל שיש לה בדיוק את הגנים של אותה בת מלוכה. זה אומר שדבורים בכדור הארץ נגיד יכולים לזהות את משפחת המלוכה הבריטית? ולא להכל זאת? כן. איך אתה מסביר סרטון וידאו הזה שראיתי שדבורה עוקדת את הנסיך הלב וכזה, Oh bloody hell! Einstein by fucking me, mate! אני לא חושב שהיה סרטון כזה. לא? ובנוסף, אם היה, אני יכול לטעון שזה לא הייתה דבורה, אלא מרגל רוסי. שנראה מאוד דומה לדבורה. כן. כתוב פה בפירוש ששון בין שהדמות שלו היא סטינגר, השם שזה סטינגר, כי דבורה, is half human, half honeybee. זה מה שכתוב. לא יודע מה זה מתבטא. אוקיי, שוכנעתי. וגם הוא honeybee, אז הוא מייצר דבש? אני לא רוצה לדעת. אני לא רוצה לדעת איך הוא מייצר דבש. מהבולבול שלו. אוקיי, בוא נמשיך. רגע, שון בין, לא מת בסדר זה. שזה, או, אבל מצד שני הוא לא היה מאוד רלוונטי בסרט הזה. עדיין. נכון. כתוב פה בויקיפדיה, is a Han Solo type character. Is he? I think most characters in this movie are Han Solo type characters. טוב, יש לך עוד דברים להגיד על הסרט הזה, כי אני כבר מבולבל לגמרי. אנחנו כבר עייפים. זה היה מעייף. זה היה מעייף. אני חושב שהדבר האחרון שנותר לי לומר זה זה שהוא... די גרוע, זו התשובה לשאלה של כמה גרוע זה יכול להיות. אני לא יודע. כן, הזכרתי בדבר אחד האחרון. הדבר האחרון שהיה לי להגיד, זה זה שבשלב מסוים הוא מדבר על... מדבר, אני מתכוון לבחור הרע. איך קורא לבחור הרע עיקרי? בלם? כן. בלם בשלב מסוים מדבר על אבולוציה. אבל... הסרט הזה כאילו מתעלם מחוקי האבולוציה באופן כמעט מושלם. כלומר, הוא מניח שבני אדם באו מכוכבים אחרים, שזה כעיקרון לא לחלוטין בלתי אפשרי, אבל מטופש לחלוטין, בגלל שבני אדם מותאמים בדיוק לסביבה של כדור הארץ. וכוכב אחר הם היו יוצאים אחרת לחלוטין, ולא דומים בכלל לבני אדם. זהו, זה הכל. לא הקשבתי, אני רק רוצה להגיד... שלמה תמיד חייזרים מדברים, חייזרים כאלה מדברים כך ככה, בצורה שייקספירית כזאת, וזה. למה? כדי לתת להם קונטרסט מהגיבורים האמריקאים היפים, אבל בלי האישיות. אני מניח. יש כל כך הרבה דברים בסרט הזה שאתה רואה שהם השקיעו בהם עבודה, בעיצוב של דמויות. אני בטוח שבראש המטורף של הווקאוסקים, כל הסרט הזה מאוד מאוד הגיוני, והכל מוסבר עבוד על סריט ה-600 עמודים שהגשנו לחברת קוינוע, שאמרה לנו, yeah, nope. Cut that by 450 pages. We'll talk. אבל זה חותך לנו את כל העידת הצד, אז... על הרומן בין סטינגר חצי דבורה לאישה שהיא חצי דבור. כן, לא, אנחנו פותחים את זה. אבל זה מורים את כל הקטע על הזן של אנשים שהם חצי פיל והם חצי חמור. כן, לא, אנחנו מורידים את זה. אבל מה עם עוד סצנות בכדור הארץ עם המשפחה הרוסית של מילה קוניס? או יותר חשוב עם המשפחה שהיא מנקה את הבית שלה. כן. אנחנו כך השתגדלנו שהם יראו כמו, הם ידברו כמו דמויות מ-GTA. ניקו בלה! קאזן! אגב, GTA, עכשיו הבנתי שלמעשה, כל הדבר הזה היה יכול להיות בקסטורי אחד מאוד מאוד ארוך לאקסקום. מה זה אקסקום? אקסקום זה משחק שבו נלחמים בחייזרים. אבל
זה תכלס די מתאים, כי יש שם גם, גם פה וגם שם מלא סוגי חזרים, והם אפילו די דומים. זה לא מעניין אותי. חבל. אוקיי, אז מתברר שאפילו שהסרט הזה הוא ממש ארוך, וממש מסובך, אין לו הרבה מה לומר עליו משום מה. כן, אין, כאילו זה סרט שאין הרבה מה לדבר עליו. כן, אבל כמו שאמר אמרתי, אני קצת אהבתי חלקים ממנו. אבל, אתה יודע, כאילו, זה לא אומר... היה בו חלקים טובים, אבל הסך הכל היה לו משהו. זה לא אומר אבל, שאין סיבה לעשות לו סרט המשך. כן. ולכן אנחנו חוזרים לפינתנו האהובה. כמה גרוע זה יכול להיות שתיים? אלקטריק בוגלו. איך אתה היית עושה לסרט המשך? טוב, דבר ראשון... הרייתה של ג'ופיטר. עכשיו אגב, השם של הסרט הוא בא מאיזה שורה בקטע הבירוקרטי המשונה הזה. אומרים שמשהו... לפני הקטע הבירוקרטי, כן. She's ready for her ascending. Yeah. אני לא יודע. אני אגיד לך, כבר אמרתי את זה לפני רגע, ההמשך זה פשוט המשחק אקסקום, ופשוט אפשר לראות את הסרט הזה, ואז להגיד, אוקיי, ואז מתחיל אקסקום. והכל הרבה יותר ברור והגיוני. זה ההמשך, פשוט לעשות סרט מהמשחק אקסקום, Enemy Unknown. זה משעמם, התשובה שלך משעממת. תן תשובה יותר מעניינת. אוקיי, הנה זה בא. סרט שלם. על הבן דוד הרוסי שלה. כן, זה מה שאנחנו רוצים. כן, כי הוא הדמות הכי מעניינת בסרט. יש לו ככה בדברים בסרט הזה, שאפשר לפתח מהם עוד דברים. אפשר לעשות כדע כוכב הבירוקרטי משונה, אז עם הרובוטים. כן, זה שוב, זה פשוט לעשות את ברזל עוד פעם. אוקיי, אוקיי, צודק, זה לא נטור. בוא נעשה קומדיה רומנטית, אוקיי? תקשיב לזה. אוקיי, אז בן אדם, אז אחד מהחיזרים, אוקיי, אחד מהשילובים האלה, שכל מה שסברנו מה זה השילובים האלה? כן, זה Enhanced Soldiers כאלה. בכל מקרה, אוקיי, כמו ששארינג טייטום, הוא חצי איש חצי כלב, אז אוקיי, זה יש עוד אחד שהוא חצי איש חצי כלב, והוא מתאהב בחצי אישה חצי חתול. מה יקרה? אתם גלו הגייס הזה כמו חתולים וכלבים. אתם תמותו על הסצנה שבה הוא נכנס ורואה אותה... יש לי את זה. אתם תמותו על הסצנה שבה הוא נכנס ורואה אותם מלקק את החור דחת של עצמה. כמו חתולים וכלבים. בכיכובם של קירסטן וויג ו... צ'פלינג צ'אצ'לה. שור, יש לי אחלה סיקוול, אותו סרט בדיוק, שבמקום, איך קוראים לשחקנית ראשית? במקום מילה קוניס, ניקולס קייג' רגע, רגע, אני מרגיש שזה קצת, אני מבקש את בבקשתך מיכל, לעבור לפינה הבאה שלנו, כי אני מרגיש שאתה קצת נכנס אליה פה. כן, בסדר. כמה טוב זה היה יכול להיות. נכון, נכון, זה כבר... זה התשובה הראשונה, כמו שאמרת, היו ניקולס קייג'. אם היינו מחליפים או את הבד גאי המרכזי בניקולס קייג', או את אחת הדמויות הטובות המרכזיות בניקולס קייג', או את כל הדמויות המרכזיות הטובות והדמויות הרעות בניקולס קייג', הסרט היה טוב בהרבה. ויש לכם הזדמנות מעולה להכניס ניקולס קייג', כי יש לכם סצנה עם דבורים. מה אתם עושים, טיפשים? שלא לדבר על התירוץ בתוך העולם שיהיה יותר מניקולס קייג' אחד. זה תירוץ... בגלל ה-DNA. כן. אומייגאד, דמיין ניקולס קייג' חצי ניקולס קייג' חצי כלב. זה מדהים. וווף, בייבי. ואחד אחר שהוא חצי כלב, חצי חתול. מיהו, בייבי. ורק שליש בן אדם. והוא סך הכל של 1.3. Not a Nicolas Cage half man half me. Not a half man half me. בייבי. כן. ניקולס קייג' היה משפר את הסרט. מה אנחנו היינו עושים אם אנחנו מבקרים סרט של ניקולס קייג'? מה ההצעה שלנו תהיה אז? עוד ניקולס קייג'. אני מקבל את זה. עוד משהו שאתה רוצה שיהיה משפר את הסרט הזה? אני חושב על ידה יותר קוהרנטית. איזשהו יכולת להבין את העולם שמתרחש שם ולא פשוט לראות אותו. כן, קצת פחות עלילות צד. הרבה פחות עלילות צד. אפשר להוריד כמעט את כל עלילות הצד. זה דבר אחד שלא הייתי משנה. זה את הדמות של אתי רדמיין, שמדברת ככה, ואז פתאום היא מדברת ככה! כן, גם אותה הייתי משנה, הייתי מחליף אותו בניקולס קייג', וזה היה יותר טוב. Fair enough. כן. מחשבות סופיות? אל תראו את הסרט. אתה יודע, אני אשנה את דעתי.
תראו את הסרט אם ממש בא לכם. אוקיי. אבל כאילו, אם ראיתם את Cloud Atlas וזה היה לכם ממש ממש טוב, אז זה יהיה לא משהו. אם ראיתם את Cloud Atlas וזה היה גרוע, אז זה יהיה נורא והיום. זה היה סך הכל. אני חושב, לא יודע, איך חלקים בסרט שאמרתי, היי, זה לא רע מכלל? לא יודע. אני באמת לא יודע. מזל מאוד שאני לא מבקר סרטים או משהו כזה. כן, או עושה פודקאסט. או עושה פודקאסט לסרטים. כן, אם את חושק לכם לראות, אם נגיד אתם ממש ממש אוהבים את מילה קוניס ואת מן ג'ין בן דום. שור. זה מה שאני רואה לסרט הזה. דרך אגב, עובדה נחמדה, היה סיפור חדשות לאחרונה, שמישהי מאוקראינה שטוענת שהיא חברת ילדות של מילה קוניס, מאשימה אותה בכך שהיא גנבה התרנגולת שלה, שהיא הייתה קטנה. זה מעניין, זה מעניין. לא ידעתי את זה, ועכשיו לא אכפת לי אותה. זה מעניין יותר מהסרט, הייתי רוצה לסרט הזה. מילה קוניס is the chicken thief with Nicolas Cage as the chicken. בוק, בוק, בייבי. אוקיי, זה פשוט נהיה, מדומדם. אוקיי, אז זה היה עוד פרק של כמה גרוע זה יכול להיות. אנחנו רוצים את ההצעות שלכם לסרטים אחרים. יש לנו דברים שאנחנו צריכים להצעות שלכם, אוקיי? אנחנו רוצים. חייב לי נחמד. חייב לי נחמד. ואני יודע מה עוד יהיה נחמד? סדרת הרשת שלנו, ג'ק אקשן. אם תלכו לראות אותה. אנחנו מאמינים, אנחנו מקווים שעד הפרק הזה של הפודקאסט יצא, כבר הפרק השלישי יהיה באינטרנט. אנחנו לא בטוחים, אבל יהיה נחמד אם הוא יהיה. אנחנו עובדים על זה. וגם אם הוא לא יהיה, יש שני פרקים אחרים שכדאי לראות, ולהירשם מהערוץ של מיכל, וככה תדעו שהפרק סוף סוף יצא. בדיוק. ג'ק אקשן, סדרת האינטרנט שלנו, קומדיית האקשן, תראו אותה. תראו אותה, ו... היא לא פחות טובה מג'ופיטר אסנדינג. זה אני יכול להבטיח. אני חושב שרק נשאר להגיד דבר אחד וזה... להתראות לכולם, ותודה שהזנתם לפודקאסט! תודה שהקשבתם לעוד פרק של כמה גרוע זה יכול להיות. בני האנוש האלה רוצים להודות לעומר ניניו ולאתר גיקסטר. לכו לגיקסטר.co.il והקשיבו לפודקאסט הזה. לעוד פודקאסטים, כתבות, ביקורות סרטים, חלק מהם גם יונתן עמירן בעצמו כותב. תעקבו אחרי גיקסטר בטוויטר, את גיקסטר, כדי שתוכלו לדעת מתי פרקים חדשים ייצאו. דרגו את הפודקאסט באייטיונס וירשמו אליו, כדי שנוכל להמשיך לעשות אותו. אני אתי רדמיין, ואני זכיתי באוסקר.